למה אנחנו פוחדים להזדקן? נראה לנו שזקנים לא מבינים אותנו, לא זוכרים טוב, הם מתלוננים הרבה, ולא כיף לדמיין שגם אנחנו נהיה במצב הזה. מצד שני, רוב האוכלוסייה רוצה להגיע לגיל 60 ויותר, אז בואו ננפץ כמה מיתוסים על זקנה. מחקרים בפסיכולוגיה קוגניטיבית מלמדים שהתפיסה שזקנים אינם זוכרים היטב ואינם מבינים היטב מוגזמת מאוד. אז למה היא כל כך רווחת? הנה כמה סיבות. הסיבה הראשונה היא החושים. חוש הראייה וחוש השמיעה שלנו נחלשים במשך הזמן. אבל זה לא אומר שהיכולת שלנו לאבד מידע הפסיקה לתפקד, אלא שהמידע שנכנס אלינו, אל המערכת, נכנס באותות חלשים או בצורה מבולגנת. זה מה שמקשה על אנשים מבוגרים להבין את המידע. ושימו לב, אם מנמיכים את עוצמת האותות שנקלטים בחוש הראייה ובחוש השמיעה אצל צעיר בן 20, הוא יחווה אותם בדיוק כמו שאדם מבוגר חווה אותם. כלומר, הוא יתפקד כאילו היה בן 70. זאת אומרת שאם צעירים יצטרכו לקרוא כתב מטושטש או לזהות במהירות צבעים דהויים, הם יצליחו במשימה כאילו הם בני 70 ויותר. אגב, כשמגדילים את הכתב או מחדדים את הצבעים, אדם בן 70 מצליח לזהות ולהגיב ממש כמו אדם בן 20. הסיבה השנייה היא גילנות. כמו בהרבה נושאים, גם בעניין הזקנה יש המון הכללות ודעות קדומות. מחקרים שערך פרופסור בועז בן דוד מהמרכז הבינתחומי בהרצליה הראו שכשקולגה בן 20, 30 וגם 40 מאחר לעבודה, הסובבים אותו מניחים שזה בגלל הפקקים, או עומס גדול שהיה לו בבוקר ועיכב אותו. כשקולגה בן 65 או 70 מאחר, מתגנבת למוחנו המחשבה שהנה, הוא מאבד את זה. מתחילה ההידרדרות. כאן נכנסת לתמונה תופעה בשם איום התיוג. הרעיון פשוט. אם כולם בטוחים שאני אכשל, אני כנראה אכשל. אנשים יודעים שיש עליהם סטריאוטיפ. והסטריאוטיפ יוצר לחץ על הפרטים שבהם הוא עוסק, והם מפנימים אותו. ולבסוף מתנהגים בהתאם לו, גם אם הוא לא נכון עליהם באופן אישי. איום התיוג יוצר מצב, למעשה, של נבואה שמגשימה את עצמה. תודה. למשל, כשמזמינים אנשים בני 60 או יותר להשיב על מבחן זיכרון, מספיק שנבקש מהם לכתוב על הטופס את גילם כדי להעלות לתודעה את הסטריאוטיפ שלפיו הזיכרון של זקנים פחות טוב. כשהם ניגשים לפתור מבחן בתחושה הזאת, כשהתיוג מרחף מעליהם, הם מצליחים פחות. יותר מזה, מספיק שהבוחן שמוסר להם את המבחן הוא אדם צעיר כדי להשפיע על התחושה של הנבחנים המבוגרים ועל התוצאות שלהם. אוקיי, זה רק קלפים מצוירים, זה לא מבחן זיכרון. כשעושים את ההפך המוחלט ואומרים לנבחנים שבכלל לא מדובר במבחן זיכרון, אלא במבחן שחובר במיוחד לבני ה-60 ויותר, ולכן סביר שמבוגרים הצליחו בו מאוד, הם מגיעים לתוצאות שהגיעו אליהן קבוצת הגיל הצעירה, בני ה-20, שפתרו בדיוק את אותו המבחן. הסיבה השלישית קשורה למשפט, העולם שייך לצעירים. העולם שייך לצעירים כי צעירים מעצבים אותו בשביל עצמם. מסעדה חשוכה ורועשת למשל, היא לא חלל ניטרלי, היא חלל שמגדיר מתוכו אנשים מבוגרים. אם נתאים את התאורה והאקוסטיקה במשרדים ובמקומות הבילוי למגוון גילים, נגלה שהזקנים זוכרים בסדר גמור, מבינים אותנו היטב, ועדיין יש להם את זה.